אנחנו, אני רוצה לעשות סדרה חדשה הפעם, מיינקראפט סורווייבל, אבל אני אשתמש בהאקים. יוריקה, אני מכבה את הפליי הזה, זה מאוד מעצבן. וואו, יש לי להקים פעם הבאה, אני פשוט אתקן את זה עם אופטיפיין. כן, זה על עדיין 1.12.2, ניסיתי להתקין על 16.5, מסתבר שאחרי 1.12.2, פשוט יש מלא בעיות עם זה, עם המשחק, עם ההורדה. כן, גם שיניתי סקין, אני עכשיו יושי כחול. יושי כחול זה נחמד. גם יושי אדום זה נחמד. טוב, דבר ראשון, חרב. חרב וגר. זן, גרזן זה לקרות עצים, כי עוד מעט נצטרך לקרות עצים, ואז זה בתכלס סוג של אינסטנט מיין, כי לא יודע, גם היי ג'אמפ מעצבן אותי. אני לא צריך היי ג'אמפ. אני אמרתי שאני לא צריך היי ג'אמפ, חבל לי את היי ג'אמפ. אוקיי, הרבה פחות האקים מופעלים, זה אמור להקל על המחשב שלי. חכו שנייה, תנו לי לה. אוקיי, אז הורדתי כמה האקים, הרבה האקים שלא הייתי צריך. זה אמור להקל על המחשב שלי, אבל יש לי חר המחשב, אז לא הייתי סומך על זה. אולי זה למה פעם קודמת זה קרס. כן, זה כנראה למה לפעמים זה פשוט קורס. האקים הם יותר מדי בשביל זה לפעמים. אוי, שמשמור, יש לי להקים. כמה FPS בכלל יש לי? 14, 5, 8, שמשמור. בואו ננסה לשחק. בואו ננסה. אני מאמין שאולי נצליח היום לבנות בית. המטרה שלי להיום זה לבנות בית קטן ונחמד. וואו! עצים... אני לוקח לי עצים, עצים קטנים, עצים גדולים, כל כך הרבה עצים. אוקיי. אני לא חושב שאנחנו צריכים. אני חושב שנחבא את זה, להוריד לאג, וזה לא כזה שימושי. וואו, ווד אשכרה, יודעים מה, לא דולם בזבז אוכל, אבל עדיין זה אומר שאנחנו לא צריכים בשל אוכל, כי פשוט נאכל את האוכל כל הזמן, אז זה סתם יהיה בזבוז. אוקיי, הלאגים ירדו טיפה, ירדו בהחלט, אפשר להגיד. ו... בואו נרד טיפה. בואו נרד. וואו! בואו נשים פה... זה שני אלה ופיקאקס, לא שבל, פיקאקס. וואו, פרק פשוט נעשה מערה קטנה. עכשיו רגע תנה. אני לא רוצה כאן, למרות שזה עשה עבודה לא רעה. יש איזה משהו של... רגע, תנו לי שנייה. אוקיי, מצאתי. זה הווקיו איתו. אז רגע, בואו נעשה פה
start position. אוקיי, ובוא נבחר end position, וזה אמור לי לעשות, כן, זה יהיה הבית הראשון שלנו. זה. זהו. עכשיו צריך לחכות. וזהו, זה אמור תוך די מהר להיפטר מזה, להיפטר מכל הבלוקים באזור. זה מוריד אותי לא, זה לא כזה מוריד. אחרי הרבה עבודה קשה שלקחה לי ממש לא 5 שניות, יש לנו מערה. אני לא אוהב כמה המערה הזאת קטנה, אני אגדיל אותה. תנו לי שנייה, אני רק, כן, הפיקאקס כמעט נשבר לי, אז פיקאקס מסטון, זה גם אחלה לעשות, זה גם אחלה סטון פיקאקס הזה. בום, EX, evacuator, please confirm, confirmed. בואו נחשוב לפה, כן, גובה 3, שם ישמור על הגובה, וסורק אזור, וזהו, זה כבר גמר 13%. וואו, זה עומד להיות פרק קל יחסית לבנות בית. זה עומד להיות אחלה בית גם. עומד להיות בית יפה. תראו כמה קל זה. אני לא נוגע במקלדת, לא עושה כלום. אני שמתי שם את הקרפטינג טייבל. אני רוצה בינתיים לראות באבקיואטור. לא, אין שום אפשרות לזה. אפשר לעשות פה לג'יט, כאילו של בעלי לג'יט, אני לא רוצה לג'יט, אני רוצה מהירות, מהירות זה מה שאני רוצה. נראה לי, אני, תנו לי רגע, אייטם ESP נראה לי. אופה, אופה, או כן, אייטם ESP עושה הרבה בעליות עם לאגים. אוקיי, מה אנחנו צריכים? תיובה. אולי בוא ניקח 4 תיבות, למה לא? 4 תיבות זה נחמד. 4 תיבות. אופה. 1, 2, 3, 4, והמון תנורים. המון תנורים, כן, הרבה תנורים, הרבה הרבה הרבה. 8, בוא נראה אם זה אמור להספיק. או כן, בדיוק מספיק. בום בום, בים במ, במ במ, ועדיין יום. אז אני חושב שניקח לנו חרב, ונרצח איזה... נרצח לנו איזה כמה כבשים, כבשים נחמדות. לא, מובי יספיק, בוא נראה. בוא נעשה איקס, למרות שזה כנראה ירצח את המחשב שלי, אבל זה נותן לנו לראות דרך. באמת? בוא נשתמש ב... למה לא? בוא נעשה מיינינג. אוי, אני אוהב אקים. אוקיי, מיינינג. מיינינג ו... 1, 2, 3, 4, 5, 6. איזה נחמד זה לעשות מיינינג כשיש לך X-ray, נכון? וואו! חבר'ה, מצאנו איירון, זה לקח לי הרבה זמן, וזה היה די קשה, אבל מצאנו.
לי היה 8, וממש לידו יש פה עוד 4, זה לא כזה הרבה, תנו לי את זה, אבל זה לא, לא המון. יאללה, איירון, איירון קטן וחמוד שלי, בוא לפה. זה אמור יהיה להספיק. אני צריך רק כבשים. מאוד מפחיד אותי שאני אעשה דיג סטרייט דאון ללאבה, למרות שאין לאבה באזור. 20... לא, רגע שנייה לחבות את זה. אופה, אוקיי, אז הנה אנחנו. אופה, עוד איירון. אל תמות לי. אל תמות לי. אל תמות לי. לא למות. מת לי. אז בוא ניקח את זה. בום. עכשיו בוא נשים פה את הקרפטינג טייבל. ונשים פה את זה. בום. ו-X. נחזור ל-X-ray. X-ray, וו. X-ray. וואו. אוקיי, עכשיו יורד ערב. אז בוא נחצוב החוצה. יורד הערב, אז בוא נחצוב החוצה. אוקיי, אין הרבה. אין עוד הרבה, אין עוד הרבה זה. אין עוד הרבה, לא נשאר עוד הרבה לעלות. בוא נעלה. וואו. שיש DSP. שיש DSP. יש את הכי קרובה. אני מחפש פה את הנה. הנה הבית שלנו. רק איפה אני נכנס. מאיפה אני נכנס. הלו. נכנסתי למאחורה. סליחה. אז הכניסה הראשית היא משם. הום סוויט הום. חצי ממך נחמם פה, חצי פה. אוקיי, זה כל מה שהיה בסרטון היום. תודה רבה שתפיתם. יאללה, רגע, למה זה אומר? יאללה, ביי.